חברים, בואו נדבר בכנות. כמה מכם הרגישו פעם שלימוד התורה זה פשוט לא בשבילכם? זה משמם, מתסכל, אולי אפילו מעורר כעס, זה לא נותן לכם שום דבר, אולי זה אפילו יוצר טריגרים של זיכרונות או דברים לא נעימים, אולי אתם לא מוצאים את החומר רלוונטי, אתם לא מבינים איך זה יכול לתרום משהו לכם לחיים. אל תתביישו, תרימו יד אם אתם... Uh, okay. מרגישים מה שאני אומר, אם זה שייך אליכם. כן, אני רואה אתכם, אתם לא לבד, אתם יושבים בבית המדרש, בישיבה, בחדר, בתלמוד תרע, בישיבה קטנה, בישיבה גדולה, במשרד, בבית, פותחים גמרא, פותחים משניות, פותחים ספר הלכה, אפילו חומש. ואתם מסתכלים על המילים, והן פשוט לא מדברות עליכם. אתם קוראים, אבל זה לא נכנס, זה לא מעורר, אתם לא מרגישים כלום. אולי אפילו אתם מרגישים תסכול. אולי גרוע מזה, פשוט אשמה או סתם נומנס, שיתוק רגשי ורוחני. אנחנו הרי אמורים להרגיש משהו, נכון? להתרגש, להתלהב, להפנים, להרגיש קרובים להשם, להרגיש סיפור הצלחה, אבל במקום זה כלום, ואתם טועים, מה לא בסדר איתי? למה כולם מדברים על היופי של התורה ואני לא מרגיש את זה, אני מקבל פניות כאלה לרוב. לפני כמה ימים קיבלתי מכתב מאברך שכתב לי בהיי לשנה, אני מצטט בלשונו, אני שונא ללמוד גמרא. כך הוא כותב, סבלתי הרבה, ועד היום כשאני לומד זה גורם לי ייסודי נפש. מצד שני הוא כותב, התסכול מכך שאני לא מקשים את השאיפה הכמוסה שלי כן ללמוד, גורם לי בלבול רב. יש משהו? שרבינו חיים בן עטר, האור החיים הקדוש כתב לפני מאות שנים על פרשה הלכה בפרשת כי תצא שנראית הכי לא קשורה לכל העניין הזה, פרשת מוציא שם רע. הוא אומר שם משהו מדהים, הוא אומר שלפעמים, אני אומר במילים שלי, כשאנחנו מרגישים ככה כלפי התורה זה לא בגללנו. זה בגלל שקיבלנו תורה שהיא לא באמת תורת השם. קיבלנו משהו יבש, משהו בלי נשמה, משהו שאולי אפילו מזיק. ואתם יודעים מה הפתרון שלו? לא להאשים את עצמנו, לא להרגיש אשמים. אני מתוסכל, אני לוזר, אני בוגד, אני יהודי הכי גרוע. להבין שאנחנו אמורים, ויש לנו הזדמנות, למצוא את התורה האותנטית. התורה האמיתית, התורה שמלאה באור, בחיים, בפוזיטיביות, חיוביות, באהבה. אז בואו איתי ביחד, בעזרת השם, נמצא את הדרך חזרה לאהבה הראשונה שלכם לתורה. ולפני שנצלול עומק הדברים, אתם כבר מרגישים שהנושא הזה משמעותי עבורכם, ואתם רוצים לקבל עוד שיעורים, בבקשה, הירשמו. לערוץ שלנו, לחצו על הפעמון, כך תוכלו, תוכלו לקבל התראה או הודעה מיד כשכל שיעור עולה, ולא תפסידו אף שיעור. עוד דבר חשוב, אני בטוח שהשיעור, אם אתם חושבים שהשיעור הזה יכול לעזור לכם וגם לאחרים, אז תשתפו את השיעור. לידידים, לחברים, לבני משפחה, לבני קהילה, בכל מקום שידכם מגעת כדי להעניק לעוד יהודים, אחים ואחיות יקרים, טוב, טעם ודעת בתורה. טוב טעם ודס, למדני כי במצווה סכו האמנתי. סוגיית מוציא שם רע בפרשת כי תצא, איך להגיד, היא לא במיוחד נעימה לאוזן. אלא שההלכה היהודית לא רק מתעסקת עם מלאכי עליון, היא גם מתעסקת עם מוציאי שם רע על נשותיהם החפות מפשע. ההלכה מתעסקת עם כל המרקמנו של כל עליותיו וירודותיו. כך אומרת התורה, פרשת כי תצא ספר דברים, פרק כ"ב, פסוק י"ג ואילך. כי ייקח איש אישה, ובא אליה, ושנאה, ושם לה עלילות דברים, והוציא עליה שם רע. ואמר, את האישה הזאת לקחתי ואקרב אליה, ולא מצאתי לה בתולים. ולקח אבי הנערה ואימא, והוציאו את בתולי הנערה על זקני העיר השערה. ואמר אבי הנערה לזקנים את ביתי, נתתי לאיש הזה, לאישה, ואייס והנה הוא שמה לילות לא דברים לאמור לא, לא מצאתי לביתך פתולים ואלו פתולי ביתי ופרסו אסים לו לפני זקני העיר. ולקחו זקני העיר ההיא את האיש וייסרו אותו. ואנשו אותו מאה כסף ונסנו לאבי הנערה כי הוציא שם רע על פתולת ישראל ולא תהיה לאישה לא יוכל לשלחה כל ימיו. הלכה לפי פשוטה במובן הפיזי, מדובר על גבר, על בעל, שיוצר בלבול שקרי, מזויף, על אשתו. יש כאן חשד כאילו שהייתה פה זנות, בגידה, לאחרי האירוסין, לא מצאתי לה בתולים, היא הלכה למישהו אחר. הבית דין מברר את הדבר עד שהדברים מחוברים, וברור מה קרה, הוא מוציא, הוא אמר שקר. הוא אמר שקר. אז יש דין וייסרו אותו, עונשים אותו, מלכין אותו, וגם צריך לשלם מי הכסף, ואם היא רוצה, היא יכולה לבקש שהיא רוצה להישאר, לא יוכל לשלחה כל ימיו. הוא לא יכול ליתן גט, אפילו אם הוא רוצה, כמובן, היא צריכה להסכים, אבל אם היא מסכימה, לא תהיה לישון, לא יוכל לשלחה כל ימיו. זה הסיפור ההלכה במובן הפיזי, כמובן מדבר על אירוע... חריג ובאירוע גם מאוד לא נעים לדבר על זה. עד שהגיע קדוש השם, הרי בתורה יש המון שכבות. אפשר, תראה מה זה. הגיע קדוש השם, רבינו חיים בן רב משה עטר. נודע בכינויו בקרב כל בית ישראל, אור החיים הקדוש בגלל פירושו על החומה שנקרא אור החיים. שמע, יא חיים. הוא נולד בדלת אוב שנת ה' אלפים תנ"ו, 1696. הוא נפטר בגיל 47, פחות משנה לאחרי עלייתו לירושלים ממרוקו, שם הוא נולד וגדל. הוא נפטר במצור אישה בת קודש, ליל ת"ו בתמוז, שנת ה' אלפים תקג, 1743. ונגמר בירושלים בהר הזיתים. ובפירושו לפרשת כי תצא הוא מגלה לנו פילי. תורתנו הקדושה, איך ללמוד פרשת מוציא שמרה בצורה חדשה על דרך הרמז, על דרך הסוד ומעוררת לעט רוחני. צריך להגיד, כל שנה בפרשת כי תצא אני אלמד את אור החיים הזה, או לפחות הרבה שנים, ולבי מתמוגג מחדש מפירושו השמיימי של אור החיים. מוצא הפירוש הזה מגנה דן עליון וכל כולו שירה לוהטת. חדורה ריספי אש לתורה וכדושתה, אצילותה והדרה. יש כאן התפרצות אהבה בתענוגים. כלפי לימוד ושקידת התורה, ובמיוחד זה רלוונטי בחודש אלול, כרטוב בספרי קבלה, אחד מהראשי תיבות של אלול זה אינה לידו ושמתי לך, שמדובר על ערי מקלט, כתוב בגמר המכות, דברי תורה קולטין. לימוד התורה זה כמו ערי מקלט שמציל את האדם מגואל הדם הרוחני והפסיכולוגי והנפשי. איזה זמן להתחתקות בלימוד התורה, זה מאוד רלוונטי לפרשת כי תצא בחודש אלול. כדאי ללמוד את דבריו הקדושים של אור החיים בפנים, ואותיות מחכימות. אבל ברשותכם, אמסור את נקודת הדברים בשיעור הזה וארחיב בביורם, כפי שאני הבנתי את הדברים באיזה ראשם יתברך. התורה מאורסת לעם ישראל, כמו אישה אל איש, כלה אל חתן. הרי כתוב בשעת וזאת הברכה, אומרים בשמחת קוראים, בשמחת תורה, שמיני שמנייצרת בשמחת תורה, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אומרים חז"ל בשלוש מקומות במסכת ברכות דף נ"ז, במסכת פסחים דף מ"ט, במסכת צנדת דף נ"ט. אל תקרא מורשה אלא מאורסה, הרי בתורה אין נקודות, אפשר לקרוא תורה סיבה לנו מאורסה, היא מאורסת, ישראל הם החתן והתורה היא מאורסה כמו אישה מאורסת להחתן לעם ישראל לכנסת ישראל. והנה הפרשה הזו מתארת לנו מציאות עגומה, איש מתחיל לשנוא את אשת נעוריו ומוציא שם רע לה, לא מצאתי לה פתולים, אומר הערכה אם הוא מתחיל להרגיש שנאה אל אשתו, אל התורה האהובה והחביבה. כי ייקח איש אישה ובא אליה ושניאה. כך מתחילה הפרש. מי זה כי ייקח איש אישה? התורה מדברת לאנשים כמונו, אנשים שלפעמים מרגישים מרוחקים, מנוכרים מהתורה. כשהתורה אומרת כי ייקח איש אישה ובא אליה, היא מתכוונת לקשר האינטימי, הפנימי שלנו עם התורה. מאורסה קהילת יעקב, התורה והיהודי זה חתן וקלה זה איש ואישה ודבק באשתו והיו לו בשר אחד, הוא בא אלה, הוא כבר היה איתה. זה מסמל הרגע המופלא של מעמד הר סיני כשקיבלנו והפנמנו את התורה בהתלהבות, כבר הייתה שייכות פנימית, הוא בא אלה, אבל אז הוא שנאה. היהודי הזה מפתח שנאה. סלידה, היה צולדת, סלידה מהתורה. אני מרגיש שהלב שלי כבר לא בועל באותה אהבה לתורה, להפך, הוא סניה. יש נגש שלילי, אפילו יש טיוב, אני לא מעוניין בך. אתה משגע לי את החיים. אני פותח אותך ויש לי כאב ראש, או אני הולך מיד לישון. <laughs> אני זוכר פעם, לכמה שנים, היה בי, הישיבה בניו יורק, מסעתי שם שיעורים כמעט בכל יום, בגמרה לעיון, או בגמרה בקיעות, בגמרה לגרסה. אז... היה בחור שם, תלמיד ישיבה, זה היה בחורים כמו בן 18, 17, 19. והוא ישב ככה בשונה ראשונה בעת השיעור. והוא הסתכל עליי, והשיעורים שלי, אתם יודעים, הם לא תמיד בקיצור. <laughs> לדאבון השומעים, אני תמיד לפעמים מדבר קצת באריכות. לכן אני אומר ש ספיד, כן, מהירות כפולה ומשולשת, נברא בשבילי, בשבילי נברא העולם. אבל זה היה השידור, זה היה חי, זה לא היה שידור שאתה יכול ככה לשכפל ולזרז את, את, את הדיבור, את מהירות הדיבור. בחור הזה ישב לפני בשורה ראשונה, והיה שיעור, בגמר היה שיעור, בעיון למדנו, כמור רשי, תוספות, רישוינים, אחרוינים, זה לפעמים נמשך לשעתיים או יותר, והוא ישב ככה והסתכל עליי. אבל אני ראיתי שהוא לא מקשיב, שום דבר לא נכנס. אז פעם, ככה, ברגע של שיחה פתוחה, רציתי שהוא י... בתחילה ייתן אמון בי, שהוא לא ירגיש ניכול. אז אמרתי, אני רוצה לדבר איתך פנים בפנים בגובה, עיניים אבל בטיחות, הוא אמר, בסדר. אני רואה שאתה יושב, אתה, מה? אתה מסתכל עליי, אתה לא נדם, אתה לא ככה ADD חושב על דבר, אתה, אתה מסתכל עליי, אבל אתה לא מקשיב, איך אתה עושה את זה? זה משהו. אז הוא אומר לי, וזה היה קשה, היה, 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 היה עצוב לשמוע, הוא אומר, כבר יש לי עשר שנים ניסיון עם אבא שלי. <laughs> אבא שלי מטיף ומטיף ומטיף, אני כבר התרגלתי שצריכים להסתכל עליו, שלא יתכעס, לא יתרגז יותר, אבל לא מקשיב מילה. אז אנשים מפתחים רגשים מכל מיני סוגים חיובים או שלילים עד לסינא כלפי התורה. אומר הער החיים, כי ייקח איש אישה ובוא אליה, וסניה זה גם רמז על היחס שלנו לפעמים לדאבוננו עם התורה. וכשבא מוכיח, אומר הער החיים, אני רוצה לדבר אליו, למה תמאס אשת נעורים? היהודי משיב, אומר הער החיים, כי אין התורה זנה ומפרסם, ומפרנסת, והוא צריך למחיה. כלומר, מישהו בא אליכם ושואל, אומר בעל הער החיים, למה אתם מתרחקים מהתורה? מה יש לכם נגד התראה? זה הרי אשת נוריכם, למה טימאס באשת נורים? מה אנחנו אמנים? אמנים? ושם לה עלילות דברים, והוציאה לה אשם רע, ואמר, את האישה הזאת לקחתי, ועקרבי לה. לא מצאתי לה פתולם. זה אומר, חיים ממש נפלא. הוא אומר, היהודי אומר, את האישה הזאת לקחתי, עקרבתי לה, היא לא נתנה לי מה שאני צריך. אני רוצה טריות בחיים, רעננות בחיים, גשמק בחיים. פתולים, פירוש, יש משהו חזק, יש משהו טרי, יש משהו מרענן, יש פה התחדשות. אני מגיש שימום, תסכול. התורה גם לא עוזרת לי להתפרנס, היא לא פותחת לי דלתות בחיים. אולי אומר לכם, הסתכלתי סביב וראיתי אנשים שבכלל לא מלמדים תורה? אבל החיים שלהם מוצלחים עליים בכל טוב. אקרא ואין לב, ולא מצאתי לה פתולים, אומר הרי חיים פירוש, לא שם חויזק. לא מצאתי פה חוזק, לא מצאתי עוצמה, לא מצאתי טיריות. עוסקי הסביב יחנו לדפוק על דלתי אחרים למצוא טרף. אני רוצה לחיות טוב, טוען היהודי, לא רוצה להיות שלאפר כל החיים, לא רוצה להיות שנורר. השתדלתי להתקרב. לא מצאתי בה לא רעננות, לא חוזק, לא גשמק, לא עוצמה, לא כוח נרות. אלה שמנחקים את התורה לכאורה עושים חיים יפים. אני נשארתי מסכן, אני הלוזר. או זה משמם, לא תורם כלום לחיים שלי. הרבה יותר, הנה יש לי שעה עכשיו, נעים לי לעשות דברים אחרים. אולי להסתכל על קליפים, אולי להסתכל על דבר הזה, הזה, יותר משעשע, יותר מביא תיינוג, יותר מביא נחת רוח, יותר נותן לי סיפוק, יותר מסלק את השימום שלי, אולי אפילו רווח כספי. מה יש לי עם תורם מסמך ישן, אין לי טעם בו, נכתב לפני אלפי שנים, ועוד להגיד על זה כי הם חיינו וערך ימינו. שם לה עלילות דברים. ולקח, אומר התורה, אומרת התורה, ולקח, מה קורה עכשיו? הפסוק ממשיך. ולקח אבי הנערה ואמא, והוציאו את פתולי הנערה אל זקני העיר השערה. כשאנחנו מתרחקים מהתורה, הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא אבי הנערה, אבא של התורה, וגם כנסת ישראל, השכינה שהיא כמו אימא של התורה. הם לא שותקים, הם רואים את הכאב של התורה, והם פונים לבדין של מיילה. הולכים לזקני אבית, ואומרים, תראו מה קורה לבת שלנו, לתורה יקרה שלנו. ואמר אבי הנערה לסכנים, את ביתי נתתי לאיש הזה לאישה, ויסנאה. בינו, הוא שם עלי לא דברים למו, אלא מצאתי לי בתחפשות פתולים. השם אומר, תראו, נתתי את התורה היקרה שלי. בתי היחידה, בתי האהובה, את בתי נתתי להישעזר לעם ישראל. לא בשביל שיזניחו אותה בפינה. נתתי את עצמיותי. כתוב בגמרא במסכת שבס באסקוף ד', התחלת הסרט הדיברות מתן תאוריו, אנוכי השם הלקח. אנוכי זה ראשי תיבות, אנו נפשי כתבית יהבית. את הנפש שלי, את העצמיות שלי, הכנסתי לתוך תודה. זה אני, הוא וחכמתו אחת. היי סר וקודשי בריך כתוב בזוהר כל אחד. נתתי אותה לעמי כדי שיאהבו אותה, שידאגו לה כמו שאיש, גבר אמיתי, דואג לאשתו, שייתנו לה את כל מה שהיא צריכה כמו שבעל טוב עושה בשביל אשתו. הרי כתוב בפרשת משפטים, שאירה, כסותה, עונתה לא יקרה במובן הפיזי, שאירה זה מזון, הוא חייב להזין אותה, כתותה, הוא חייב להלביש אותה בבגדים טובים, ועונתה הוא חייב להיות כמו איש ואישה, לתן לה את הנחת רוח שלה. אומר הר החיים, כתוב בתיקון איזויה, תיקון ו', שזה גם במובן הרוחני. היהודי אמור להתייחס לתורה כמו אשתו, שאירה, כתותה ועונתה לא יגרע. צריך להזין את התורה. כשהיהודי לומד תורה באמיתיות, הוא גם נותן משהו לתורה. לשמו כתוב בספרי קבלה בספר הבוי, לשם התורה, לשמה, לשם התורה. כסותה זה תעלית תפילה נציצית. עונתה זה לקרוא כרשמה בעונתה. השם מצפה מאיתנו להתייחס לתורה, באהבה, בדחילו, ברחימו, באימה, באיראה, ברטט ובזיר, כמו שכתוב, בברכות עף ח"ב, בית, בכבוד, לא להזניח אותה. את ביתי נתתי לאישה זה, לאישה ואיש והנה הוא שם עלילות דברים לאמור. כשכתוב ואיש כותב האיר החיים, הוא אומר שיש מישהו בפנים שנקרא שנואה. זה לא שהיהודי באמת שונא את התורה. יש יצר הרע שמנסה להגיד לו, אתה מרוחק מהתורה. אתה לא שייך לתורה. הוא משכנע אותנו שהתורה לא מספיק חזקה, או מועילה בשבילנו. אבל זו אשליה שהוא יוצר. הוא שם עלילות דברים לימור. לא מצאת לי בתחפת לב. סתם אשליה, סתם פנטזיה. אבל אלה פתולי ביתי יופרסו השמלה הס... לפני זקני העיר. רחיים אומר שכל הטענות שלנו נגד התורה היא לא מספיק רלוונטית, היא לא, לא עוזרת לי בחיים, היא לא פותחת דלתות. זה שקר, זה רק סיפור שיצר הורם מספר לנו. והיו הדבורים, הדברים ברורים כי שמלה כותב אור החיים. כמה מעלות וחוזק התורה. וחוזק התורה. תחילת כל דבר. כל העולם כולו בא נברא. בשבילה נברא. ובא מתקיים, וכל טובה צפונה לעולם הבא ואוצרות החיים והטוב נקנית בה. אומר פה המון פרטים. תחילת כל דבר ותחילת כל העולם כולו, בא נברא על ידי התורה. באמצעות התורה כתוב בזו אסתכל בהוראתה ובראה למדרש רבא בראשית, כתוב רק תורא כמו האדריכל שמשתמש בדפטראות ובהסרטוטום כדי לבנות את כל הבית, את כל הארמון. בשבילה נברא, בשביל התורה, ובא מתקיים. וכל טובה שיש, כל אוצות החיים נקנית בה. אז האמת היא שהתורה מלאה בטוב, בחוכמה, בכוח, בעוצמה, בחן, במידות בהירות, מזוכחות וטובות. השם אומר, הנה תראו את היופי האמיתי של התורה. הוא מראה לנו את העומק והיופי שלהם, רק נפתח את העיניים, נראה את האמת על התורה בבהירות מוחלטת. נבין התורה היא לא סתם ספר, היא המפתח לבריאה, מפתח לחיים מאושרים. העולם נברא ממנו, לתורה יש מה להגיד על כל דבר בעולם, כל תופעה. אם זה במדע, אם זה בפיזיקה, אם זה במתמטיקה, אם זה בפסיכולוגיה, אם זה בביולוגיה, אם זה בגיאולוגיה, אם זה בגיאוגרפיה, אם זה בהיסטוריה. התורה מתארת את המהות של הבריאה, את הראשוניות של הבריאה, את המקור של הבריאה, אם אתה רוצה להבין כל דבר, לעומקו ולאמיתתו לתכלתו, זה נמצא בתורה, כי זה מה שהאדריכל להשתמש, כדי לבנות את כל העולם. אז ההשקפה האמיתית בעולם זה מגיע עם יותר, העולם נברא בשבילה, היא מקיימת אותו, וכל הטוב שמחכה לנו בעולם הבא, כל האוצרות, כל מה ששווה בחיים, נמצא בתורה, וגם בעולם הזה. היא המפתח לחיים מלאים ומשמעותיים, שכן זוהי חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, זה דרך החשיבה של הבורא עולם, החשיבה הכי בריאה, הכי מפותחת, הכי רלוונטית. ולקחו זקני, ממשיכה התורה, ולקחו זקני העיר, ההיא את האיש וייסרו אותו. זאת אומרת, זה כמו שאמרו חז"ל במסכת ברכות דף ה' אם לא היה אדם שאיסורים באים עליו יפשפש במעשיו פשפש ולא מצא יתלה בביטול תורה. כלומר כשכתוב שלוקחים את האיש ומייסרים אותו על הוצאת שם רע על האישה זה לא אונר זו הזדמנות. זה כמו שחכמינו זכרם לברכה אומרים אם אדם רואה שקשה לו בחיים צריך לבדוק את המעשים שלו ואם הוא לא מוצא משהו ברור יש לו הזדמנות לחשוב אולי אני יכול להתחזק בלימוד התורה. זה לא, זה לא אשמה. אנחנו צריכים להתרגל לשפה הרבה יותר עמוקה ואותנטית. זו קריאה להתעורר ולהתחבר מחדש. צריך יותר לימוד התורה בחיים שלך. לפעמים יש ריקנות ושימום בחיים. חסר חמצן, רב עקיבא אומר שתורה בשביל יהודי זה כמו מים עבור הדג, ברכות תס"א. לפעמים אני ריק, אנשים מחפשים, אוי חולצום ילכו למים! שואל בעל התניא, צריך הנביא ישעיהו להגיד לי שאם אני צמא שאני אלך למים? מה אני צריך ישעיהו הנביא? כל אחד יודע, אם אתה צמא, תלך למצוא מים, לא צריכים להיות בן אדם. גם האילנות יודעים את זה, וגם החיות ובעימות, כולם יודעים שצריכים מים. כשצטע, צמא, למים. אומר בעל התניא, כל אתה צמא למשהו, אתה לא יודע למה. יש לי צמאון בחיים, יש לי ריקנות, יש לי שימום. לכו למים, אין מים אלא כמו שכתוב במסכת בבקמה, דפי ציין, אין מים על התוידה, שם אתם את החלל, ורואים את זה במוחש, ואנשו אותו מאה כסף, ונתנו להביא עניירה. כשכתוב מאה כסף, אמרו הירחיים, זה רמז למאה ברכות, הרי חייב אדם לברך מאה ברכות בכל יום. זה לא עונש, זו מתנה, כי כל ברכה היא הזדמנות להתחבר מחדש להשם, לפתוח את הלב. זה כאילו שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה מרגיש מנותק, בוא, יש לך מאה הזדמנויות ביום להתחבר אליי מחדש. מאה פעמים ביום להגיד תודה. אם ירגיש נס החיים, התורה הדבר הכי אורגני. כי זה לחיות עם השם בכל רגע ורגע. מאה כסף זה מלשון כיסופין. ואנשו אותו מאה כסף. מאה פעמים, ונחשף, נחשפתי. לבטא את הכיסופים, את העונג, שבן אדם מבין את נס החיים בכל רגע ורגע, הדבר הכי, המקום הכי טבעי ואורגני כמו דג במים, זה במקום של תורה. זה ממלא אותו בצורה הכי גדולה כשיש המי הכסף, המי הברכות. ולא תהיה לאישה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. אומר הערכי עם פירוש. הגם שאין חיוב בתלמוד תורה אלא קביעות עתים, אבל אדם כזה שהוציא שם רע לה צריך לשקוד על דלתותיה כל היום וכל הלילה, לא יוכל לשלחה כל ימיו. כלומר, כשכתוב שהמוציא שם רע ולא תהיה לאישה לא יוכל לשלחה כל ימיו, זה כאילו הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה יודע מה, עכשיו, אחרי שתפסת כמה התורה יקרה. אתה לא יכול להסתפק בלימוד מזדמן, אפילו רק קביעות עתים. עכשיו זה הזמן להתאהב מחדש בתורה, ללמוד אותה יומם ולילה, זה לא עונש. זו הזדמנות מדהימה. זה גם במובן פסיכולוגי ונפשי, בזוגיות. לפעמים, כשזוג עובר משבר, אם הם מגלים מחדש את האהבה, עכשיו האהבה מתפרצת בצורה הרבה עמוקה יותר, הם לא, צריכים, לא רוצים להיפרד כרגע. לפעמים אנחנו עוברים את המשבר כדי לגלות זוגיות, פנימיות ועמוקה, וגם בצורה עמוקה, לפעמים בתת הכרה, אנחנו יוצרים את המשבר, כי אנחנו מרגישים שהחיבור בינינו יכול להיות הרבה עמוק יותר. עכשיו החיבור יותר שטחי, אז מגיע למצב של מוציא שם רע, ובחיים של כל אחד זה מתפרש בצורה, בצורה אחרת, אבל הנקודה היא שיש משבר ביחסים, כי אז צריכים לחתור לעומק הנפש ולהגיד, מי אני? מה באמת מעיק לי? מה באמת מעיק לך? מה באמת אכפת לי בחיי? מה באמת אכפת לך? ולגלות אחד את השני בצורה הרבה עמוקה יותר. ואז לא יוכל לשלחק כל יום, אבל זה לא רק עונש, זה מציאות. הוא כבר לא יכול לשלח אותה. כשמוצאים את האהבה לאחרי המשבר, אני כבר לא יכול לשלח, אני לא רוצה לשלח אותך. אני רוצה כל רגע להיות דבוק, כי הדבקות הזו... היא הכי טעימה בחיים. אומר האור החיים זה גם רמז בתורה. לא רוצה להיפרד מרגע. היהודי הזה לא יוכל לשלחה כל יום, אבל מאז יצא מתוק. אין לך תענוג כמו מי שמאס בדבר, ואחר כך זכה לראות את עומק הטעות שלו. אז יש מרירות עמוקה, אבל אז יש גם תענוג עמוק. כי יתרון האור מתוך החושך. האור הכי גדול זה האור ש... מהפך את החושך לו. היהודי הזה שמאז בתורה חלילה וגילה את טעותו החמורה, הוא כבר לא יכול להיפטר כל ימיו במתיקות התורה. פה כמובן יש להבהיר, אומרים בתפילה ותן חלקנו בתורתך. התורה היא מלאה נעימות וחן, אבל אתה צריך למצוא את החלק שלך וזה בסדר. יש חלקים מסוימים שמדברים לנפש מיוחדת, לנפש מסוימת, ויש חלקים אחרים שמדברים לאחר וזה בסדר. ועוד דבר, אולי לפעמים מאלצים, כופים, על בן אדם צריך ללמוד זה וזה, אבל לפעמים הוא צריך חלק אחר בתורה. ודאי, כל אחד שייך לכל התורה כולה, אבל באופן ספציפי, יש דברים מסוימים וספרים מסוימים וז'אנר מסוים בתורה כביכול, שזה חלק שלך, שם הנפש שלך מגיע לתחיית המסים, לתחיית המתים. ועוד דבר, יש המון בן חבר'ה שפשוט לא למדו איך ללמוד, ולכן זה נורא משעמם. <laughs> אני שוב אספק, למדתי בישיבה, היה בחור, היה רציני, שקד על לימודו, הגיע יום אחד אליי, פתח מרשו. המרשו מתעכב על תוספות, תוספות עומד תירוץ, והמרשו שאל על התוספות. והמרשו נותן תירוץ, אז הוא אומר לי, הוא לא מבין תירוץ המרשו. מהאופן שבו שש... הוא שאל אותי, אני הבנתי שהבעיה יותר עמוקה מהמרשו. אז שאלתי אותו, לפני שהולכים לתידוץ המרשו, בוא נלך לקושיית המרשו. מה הוא שואל? הוא אמר, הוא לא הבין. אמרתי, בסדר. המרשו שואל על תוספות. בוא נסביר מה אומר התוספות. גילתי לו שפשוט לא הבין. הוא לא הבין את התידוץ. שאלתי אותו, מה הייתה קושיית התוספות? גם לא הבין. התוספות שואל את הקושייה הרשי. בוא נלמוד רשי. וכי הבושה בשבילו, מה הוא הגיע אליי ללמוד הוא הגיע אליי למרשו. אמרתי, אתה טועה, בוא נלמוד רש"י. את הרש"י הוא לא הבין כי הגמרא הוא לא הבין, ואת הגמרא הוא לא הבין כי המשנה לו הוא לא הבין. והמשנה הוא לא הבין כי הוא לא הבין את הבסיס של כל ההלכה, כפי שזה בפסוק, בתורש ובכתב. אמרתי לו, בוא נתחיל מאלף-בית. אל תתבייש! יש לך בושה, אתה קופץ שוב, אתה קופץ לרמרם שיב, ואתה קופץ לרב עקיבא עיגר, ואתה קופץ לרב חיים, ואתה קופץ לבריכת שמואל. אתה לא מבין את הפסוק בפרשת משפטים, שעל זה בואו נלמוד את הפסוק בראש. אחר כך נלמוד את המשנה. כמו בין חמש למקרא, בין עשר למשנה, תחזור לאלף בית, כמו רבי עקיבא. אז תצליח. <laughs> אצלי בישיבה היה סדר, אולי קצת קיצוני, אמרתי לבחורים. אנחנו לא הולכים ללמוד תוספות אם אתם לא שואלים את קושיית התוספות לבד. אתם יודעים למה? כי אם לא אכפת לכם שאלת התוספות, לא תעניין אתכם תירוץ התוספות. אם אין לי שאלה, למה אכפת לי מתירוץ? לא הייתה לי השאלה. אתם צריכים להיות ראויים ללימוד התוספות. אם אתם לומדים רש"י שוב ושוב ושוב, ולא מעיק לכם מה שאל התוספות, אתם לא תרוויחו מהתירוץ, לא אכפת לכם. בוא תבינו איך התוספות תסתכל על רשי, מה העיק לו, ווס אתם גבדת, ווס אתם גבדת. ודה, יש המון תוספות שזה סתירה ממקום אחר, זה לא, לא דיברתי. דיברתי שאלות שמגיעות מההבנה, מחוס, מזה שקשה בהבנה, מה אומר רשי? אז לפעמים אנשים, אני מכיר הרבה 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 חבר'ה, לומדים בישיבה, לומדים, לא למדו איך ללמוד גרונטיק, בצורה יסודית, לנתח את זה ככה, דבר דבר על אופנו, מתחילים בקומה 23, אין לך היסוד. ודאי זה משמם, ודאי זה משמם. אמרתי לבחור, אם אני יושב באוניברסיטה צרפתית, להבדיל, ושומע שיעורים בצרפתית, ל-15 שנה, מה יעשה הבן ולא ישתמם? מה אתה חושב, אני מאשים אותך שאתה משמם? זה נורא פשוט. עוד, <עוד> דבר הייתי אומר. לפעמים צריכים, תמצא, אם, יש לך, אם מצאת פעם ספר או מגיד שיר שמנים לך התורה, תדבק אליו. כלומר, אם אתה מצאת ספר או ז'אנרה שמדבר על ליבך, תחבק את זה, תלך עם זה בגדול, תרוץ עם זה. אם שמעת פעם מורה, ראש ישיבה, מגיד שיר, רבה, מוירי דרך, משפיע שהוא לומד, או היא מלמדת, וזה מדבר למוח וללב ולנשמה, הם מעליתים את ליבך, תישאר איתם. זה לא ילמד את המקום שלי בחפץ. <laughs> ואני אגיד רק עוד נקודה, יש אלה שמתוננים, שלומדים, לומדים, אבל זה מים שאין להם סוף. תמיד יש עוד ועוד ועוד סוגיה ועוד הלכה, <laughs> זה לא נגמר, אני לא יכול להיות בקיא בכל התורה כולה. אני ראיתי פעם מכתב שהרב מלבביץ' כתב לבעל תשובה. הוא התחיל ללמוד יהדות, אני לא זוכר, אבל הוא ככה בגיל 60 או משהו, בגיל מאוד מאוחר. אמר הרבב שהוא מאוכזב, קשה מאוד להתחיל ללמוד בגיל כזה. והוא ממש מרגיש שהוא לא יודע כלום, הוא, הוא תפס משהו, ואחר כך יש רבדים חדשים, ויש חומר חדש, וזה ממש, אלום מוס, אין מספר. מרגיש כישלון. זה רבב, ראיתי את זה לפני המון שנים, אני לא זוכר את העניין, המילים בדיוק, אבל התוכן היה מדהים. הרב אמנון רוצה להגיד לך, שאלה שלמדו את התורה כל חייהם, האכזבה הרבה עמוקה יותר. כי לאחרי מה שלמדו במשך 70, 80, 90 שנה, הם עוד יודעים, הם רואים שהם לא יודעים. אז אצלם הכאב אפילו הרבה עמוק יותר. כי הם יודעים באמת שהם לא יודעים, הם לומדים, לומדים, כי זה באמת אינסוף. תורס השם תמין, אומר הבעל השם תמין, כאילו לא נגה בו עוד דמי אלו. אם יש שוגת יום הולדת, ואוכלים ממנה שלושת אלפים שנה, אי אפשר להגיד שהעוגה הזו תמימה. אבל תורת השם תמימה, כיוון שזה אין סוף ממש, אז אפילו אם אתה לוקח מיליאל, מיליארד דולר מבנק שהוא אין סופי, לא תהיה שום נגיעה בכסף, כי זה אין סוף. אתה יכול לקח מיליון, אתה לוקח, יכול לקח מיליארד, אתה יכול לקח מאה מיליארד, זה אין סוף. תורת השם תמימה. is so your tesho <pastu> la medu da te et ein sof your temer gishet davon aber lo nyanu a melo lo alakha malakha ligmor aber at lo ben khorin li batal mena ki kol da vashu la med bitsura miti tu bitsura tente tu bitsura yisodit en la mala meza aber la famem ba khayim ayom betabut anashim la at mimet atsma em notzim lekhakot akhirim -ah amarti anar amarti le mishu בל תשובה, רוצה מיד להתחיל ללמוד דף ימי, דף ימי זה דבר נפלא, אמרתי לו תלמד משנה אחת ביום אבל תדע את זה, מהדף אתה יוצא ולא יודע כלום, אז אם זה שייך לך אשריך ואשריך וטוב לך, טוב לך בעולם הזה, טוב לך בעולם האבא, אבל לרמות את עצמך לאחרי שנה אתה תרגיש, אתה תרגיש לא נאמן, יש לך ראש, יש לך לב, תלמוד משנה אחת ביום אבל שתדע את זה, תחזור ותחזור ותחזור, על כל פנים. בואו נמשיך. התורה ממשיכה, זה הכל אם הוא מוציא שם רע. לא יוכל לשלוחה כל יום. ואם אמת היה הדבר הזה, הבעל הוא לא מוציא שם רע, הוא אותנטי. לא נמצאו פסטולים לנערה. באמת הייתה פה בגידה. זה לא אשמתו, זה אשמתה. והוציאו את הנערה על פתח בית אביה, הושכלו אנשי עירה באבנים. וואו, סוקלים את התורה באבנים, אומר הרכבים. פירוש, אם עירה. כי תורה שלמד זה האיש ובחן בה שאין לה פתולים. היא הייתה תורת מינות שלמדו צדוק וביתות, ותורה כזו באמת אין בה חוזק, והיא חלק רע. לתורה כזו יצא והשם לרמות באבן, לסוכלה ולעבדה, כאמרו, ומתה. אַגם שיין דװאנום שיצומען ביכ הקדוש ברכות אבל הכהונה לא קיינו קען אמרו בגיטן דאַף מע מאסה פאַר טײלישע קטװן מיני סדף קי אַסטנװעל איז נאָט צו בי אַ טהרה קי זוט יקרה הלע קלאב צרך ביז דציתות מאר החיים מפֿאמען אנחנו חשבנו שאנחנו למדים תורה אבל בעצם זול התורה מיתה תתחרה חימא מע יש תורה אשלו דאוו נעי נו רחמנאלעצלן הי בעצם רעל רוחני כמא תורה של צדק ובייトート בזמן בי שני שהפכו את התורה למשהו מנותק מהאור האלוקי, יבש, חסר חיים, חסר רוחניות, חסר להט וקדושה. אם אנחנו מרגישים שהתורה שלנו ריקה, חסרה משמעות, אולי זה סימן שאנחנו צריכים לבדוק מחדש מה אנחנו לומדים ואיך. הקדוש ברוך הוא רוצה שנזרוק את התורה הזאת ונמצא את התורה האמיתית המלאה באור וקדושה בחיים. תחשבו על הפעם האחרונה שהרגשתם באמת מחוברים ללימוד. זוכרים את התחושה הזו? זוכרים את ההתרגשות, את התענוג? זה מה שהוא רוצה להחזיר לחיים שלכם. לפעמים המילים יכולות אמנם להיות תורה. הן הם הדברים שיצאו מביה הקדוש ברוך הוא. אבל אם חסרה קדושת התורה, האור האלוקי שבתורה, אם התורה חדורה, רחמנו לצלן, כפירה, גאווה, לכלוך, זוהמה, שנאת ישראל. אם התורה נעדרת אנושיות בסיסית, אם לתורה הזו אין לב. אם בשם התורה הזו משתמשים לשחצנות, טיפשות, יירות, גאווה, רדידות, כפייה. כל התורה יכולה להיות שם המוות, צריכים לסקול את הנערה הזו. הלוהי מה דברי חכמינו במסכת יומה דף ע"ב, כתוב וזאת התורה אשר שם משה לבני ישראל, שם מלשון שם, זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה נעשית לו שם מיטה. זכיתי לשמוע מהרבי מלובביץ', זכה פירוש, אם האדם זיכך את עצמו ואת מידותיו. אז נעשה לו סם חיים, התורה מנהיגה לו חיים נצחים בעולם הזה ובעולם הבא. לא זכם, הוא לא מזוכח. המידות שלו מושחתות, הקדושה שלו נעדרת זיכוך, תואר, לב אהוב. איזה שקמנש. התורה עצמו יכולה לשמש כסם המוות. הוא אמר, לא כתוב התורה נעשית סם המוות. נעשית לא סם המוות. התורה זה לא סם המוות, אבל נעשית לא סם המוות. יש ביאור נפלא, ראיתי פעם מהגאון מווילנה. הוא שאל למה חז"ל דימו את התורה למים? אין מים אלא תורה, כפי שאמרנו קודם, אני רוצה לדבר למה מים? מים זה דבר טוב, אבל אפשר לדמות לדברים אחרים. אומר הגאון מווילנה, תשמעו טוב. מים מצמיח. בלי המים, הארץ לא יוכל להצמיח. השרשים, האילנות, הנטיות, זקוקות למים. כדי לגדל, כדי לצמוח, כדי לשגשג. אבל המים לא מחליט מה צומח. מה שנתת, מה ששתלת, זה מצמיח. אם הכנסת שתיל, אם הכנסת גרעין של תפוח, או תפוז, או אפרסק, או אתרוג, או רימון, או טעינה, או גפן, המים יצמיחו פירותים, מימו מקסימום אלה. אבל אם נתת קוצים ודרדרים, אם השתלת נטיות שהם סם המוות, המים גם יצמיח את זה. אבל אין מים אלא תורה. התורה היא מים. אם יש לי מידות טובות בפנים, התורה תצמיח את המידות שלי. ובאמליו, אם יש לי מידות מושחתות, אם יש לי פצעים עמוקים, אם יש לי טרמות עמוקות, אם יש לי דברים שלא עבדתי איתם, לא זיככתי אותם, התורה תצמיח אותם. בשם התורה הם יהיו יותר גדולים, יותר ענקים, ואז יהיה יותר מגעיל, כי זה יהיה בשם הדת ובשם הלקים, התורה גם יכולה להצמיח מידות מושחתות, כך כותב הגאון מוילנר. זה מה שאור החיים מלמד אותנו. לפעמים זה לא האשמה שלך. התורה מגילה את האדם, וזה לא, אתה צדיק, אתה איש טוב. אלא מאי? מכרו לך תורה של צדוק וביתות. מכרו לך תורה שכתבה מין. מכרו לך שטויות ועבלים בשם התורה. טיפשות, גאווה, שחצנות בשם התורה. מה אתה רוצה מהאיש הזה? הוא בחושיו הבריאים תפס מיד שזו תורה מזויפת, שצריך לכחד. עכשיו תקשיבו טוב, אולי זה הדבר החשוב, אולי זה דבר מהדברים הכי חשובים שתשמעו היום. יש כאלה שאני מכיר שמסיבה זו או אחרת יש להם רגש של שנאה וגיאול כלפי התורה. זה קשה מאוד וזה כואב מאוד. אבל אולי כי אף אחד לא למד להם איך לטעום טעם בתורה. אצלם כל חוויית הלימוד הייתה קשורה עם כפייה, אפילו עם עלבונות, המון ביזיונות. אם ישבת בחדר או בתלמוד תורה או בישיבה קטנה או בישיבה גדול שנים רבות והרגשת כישלון, אפילו עם המשגיח והראש מספטר והיו אנשים טובים. אבל אתה בפנים הרגשת כישלון ודימת את עצמך לילדים ולבחורים אחרים. מה יעשה הבן ולא ישתמם? התורה גורמת לך טראמה? או מה עוד אם המשגיח? או מישהו אחר בישיבה אמר דברים לא, לא, לא נעימים. שבר אותך! גזל ממך את האמון העצמי, את הגאון העצמי, את השמחה העצמית. גרם לך תיאוב עצמי. הצד השובר שבהן, שלפעמים התורה שכביכול אנחנו קוראים לזה תורה ומסרים את זה לצירים ולצירות אם זה דבוק, אם זו המה, אם שחיתות, אם הדר אותנטיות, שמגיע ממקומות לא בריאים בעצמנו, כפי שהגאון מוילנה כותב. אז החוויה שלך של התורה לא הייתה בריאה. ולכן אתה מפתח שנאה כלפי היהדות. אומר הלוי רחיים, תורה כזו יצב השם לרמות באבן, לשוקלה ולעבדה, כי עם ישראל ואתה ואת זקוקים ואת. לתורת אמת, תורה שהיא מלאה חן ואהבה ואותנטיות. כתוב בפרקי אבות פרק ב', כל תורה שאין עימה מלאכה, סופה פתלה. יש שלוש תורות שהרב, הקדוש רבי ליבי ואיצוק מברדיצ'ב שמע מהבל שמטב. אחת מהן הוא היה אומר ככה, הבעל שמטב אמר, אני אגיד את זה ביידיש, ih dech asis sit la baditchov kol teira sheinem malach asev beten malach gemeint is askus kol teira sheinem malach is askus in avas, Yisrael, teure avas is ro soifor betela yed de stickel teira vas meledent un es brekt nit malach avas is ro is de teira kunten it

kol tuis wis we go ran we go we go rasch we go rit we we go rasch we go misn we go gemor we go suge bi de scheine ma bachrein Ja khol yad be meschet men nach es khol yad be zvakh im be tmuda be ekn ob be mtsie ob be bas shlom de machshav be hilkhis kelaim a shvis ob ikud yed de shtikol tayre im zelo mosif be avat israel pirush se kein tayre nesht לא תפסת את נקודת הראה, זה בעצם מה שהילל אומר להגר, בשבת דף למד א', מד הולך סוני לחברך לא יסעב את זה, כל התורה, כל התורה זה פירוש, אידך פירוש, אוזל גמר, הילל שידע ללמוד, אני לא צריך להגיד את זה, אומר שזה כל התורה כולה, אידך פירוש, אוזל גמר, וזה כל כך רלוונטי לדורנו, כי יש המון אנשים שקיבלו קביעה, או יותר מתורה, שלא נמסרה להם כאלוחה, והם משימים את עצמם, נכנסים לטיוב עצמי. או לאידך, משמים את התורה, ומתרחקים לגמרי מהתורה, כי לש... רוצים לשמור על עצמה. התורה מעוררת אצלם טריגרים מאוד עמוקים, פותחים גמרא, וזה מזכה להם שאני רע, אני שבור. למה שיפתח את הגמרא? שיפתח משהו אחר, הקליפים בטלפון לא אומרים לו שהוא מתואף. כי זה התורה שלמדו אותנו. אומר לך, אוי לחיים הקודש, ואבו שם תה, והגוען מווילנה. אז יש לנו הליטאים, והספרדים, והחסידים. כולם. והיקם רב שמשון רפאל היש כותב את זה, כולם. אל תאשם את עצמך. למגינת ליבנו התורה שנתנו לך, זה לא חכמתו של הקדוש ברוך הוא, היא מזויפת. אולי המילים הן צודקות, אבל לא את זו הייתה הכוונה. זה לא עובד עבורך כי אתה איש טוב, אתה איש טהור. אתה איש נקי, אתה איש ישר, אתה מחפש טהרה, קדושה, עדינות, אותנטיות, אלוקות, לא שטויות, לא טיפשות. וזה שאדם לבוש לבושים חשובים, לא פירוש שהוא מגלם את התורה לדאבוננו. הרבי מקוץ כמר פעם, כתוב על המרגלם, יהושע וקולוב קרעו בגדיהם בפרשת שלח, מה פירוש? קראו את הבגדים שלהם לאות אבלות, אומר לא, לא קראו את הבגדים של עשרת המרגלים. המרגלים חזרו מארץ ישראל, כולם היו לבושים, בקישס, קפוטס, עם לך, היו נראים כמו מנהיגים רוחניים, נשמות גדולות, קראו בגניהם. למה אתם מתלבשים בלבוש גצירת כאלו? תגידו את האמת. כויפרים לא מאמינים במוי של רבנו, קרעו את בגניהם, תפסיקו לפתות את כולם שאתם קדושים, תגידו את האמת לעצמכם. עצמכם. לדאבוננו רואים לפעמים לבושים ומתפללים מזה, הלבושים זה שקר. אתה מוציא שם רע על תורה שהיא באמת מעוותת, הם לכלכו את החוויה שלך, אתה צריך לשחרר את עצמך מזה, אתה צריך למצוא את התורה מחדש, למצוא את השם מחדש. כי תורת השם תמימה משיבת נפש. איך אתה יודע שזה תורת השם? תמימה. לא נגע באדם מעולם, משיבת נפש. תמורו כי תוהב השם. אז מה למדנו היום? למדנו שהכושי שלנו בלימוד, לעתים תקופות זה לא באשמתנו. זה לא סימן שאנחנו לא מספיק טובים, להפך. זה סימן שאתה מחפש משהו אמיתי, עמוק, טהור, משמעותי. אז מחר כשאתם פותחים ספר ללימוד, תעצרו לרגע, תנשמו עמוק, תכנסו לזה כל כולכם, בלי שום סטריאוטייפים, בלי שום לחץ על התורה, מה זה כן או לא, ללא פלאפון, ללא אפרות, כמו דוג במים. הרבי פעם, הרב מלבב השפעה מדבר בהתוודות, מה זה לימוד התורה בשביל יהודי? אז הוא נתן משל והמחשה, הוא אומר, אבא נמצא במשרד כל היום, חוזה בערב, הוא נכנס לדלת הבית, והילד הקטן או הילדה הקטנה, הפעוט או הפותה רואים את אבא, וקופצים לתוך ידו, ומחבקים אותו, והוא מחבק אותם, וזה רגע של דבקות. זאת so אומרת, יהודי יושב בעולם הזה, עולם מלא שקרים, עולם מלא חיצוניות, עולם מלא אלימות והסתירים, ופתאום הילד רואה את האבא, פותח את החומש, פותח את הגמרא, פותח את הספר, אם זה בנגלה, אם זה בהלכה, אם זה במוסר, אם זה בחסידות, אם זה בקבלה, אם זה תראו שבכזב, תראו שבעל פה. וכולי וכולי, הוא פתאום מתחבק עם אבא, מתחבק עם איבא, זה יהודי שלומד תורה. התורה היא לא רק מילים על דף, זה חיים, זה חמצן, זה נשמה, והיא מחכה שנגלה אותה מחדש, כל אחד בדרכו שלו. אני אסיים בסיפור, סיפור אופייני מאוד. אני שמעתי את הסיפור לפני המון שנים, מאת יהודי שמו היה רב לייבל גרונר, הרב יהודה לייבל גרונר, הוא זכה לשמש כמשבק. כמזכיר של הרבי מלובביץ' במשך 55 שנה. אז הוא סיפר את הסיפור, אגב, אורחה. הוא רצה לספר משהו אחר, זה היה אגב אורחה. זה היה בשנת תושנ"ב. זה 1952, ו-92, תושנ"ב. 1992. הרבק כבר היה בן 89. אשתו נפטרה לפני כמה שנים, זה היה כמה שבועות, או חדשים, אני חושב כמה שבועות לפני האירוע מוח של, מוחי שלו. הרב גרונר סיפר לי, סיפר, סיפר, הוא ישב בבית כנסת, סיפר לנו. הוא אומר, הרבי פנה אליי יום אחד, הוא מתאונן. מה הוא מתאונן? הוא אומר לי, הוא אומר לו, הרב גרונר, כשה, כשהוא לומד גמרא, קשה לו לקרות את את הגהות הבך. יש הגהות הבית חדש, רבי יואל סיקר של העמוד, הגהות הבך, התיקונים בגמרא, והגהות גיליון השעשרה בקי והגה. קשה לו לקרוא את זה, בגלל האותיות הקטנות. אומר הרב גרונר, הזמנתי רופא עיניים מומחה. דוקטור חדד שמו, שיבוא ויטפל בינו בקדושות של הרב. הרב גרוני התכוון לספר המשך הסיפור על פגישת הרופאים, הרב מה הם דיברו. אבל ברגע ההוא תפסתי חיבת התורה מהי. הרבי מלובביץ' היה יכול לדבר למזכירו לבלי לבלייבו גרונר, והגיד לו, יש לי כושי בכוח הראייה. קשה לי לקרוא אותיות קטנות. הוא בכלל לא הזכיר את זה. הוא לא אמר יש לי כושי בכוח הראייה. מה התאונן? הוא אומר, קשה לי לעיין באותיות הקטנות של גיליון הש"ס והגוי סבח. החוכם אינוב בירושה. בעיני גויין יסרול וקדושה, מה גדר העיניים? מה תפקידו של כוח וראייה? עיון ושקידת התורה, במה מתבטא הכושי בראייה? ההדר היכולת או הכושי לקרוא את האותיות הקטנות בש"ס וילמה. כשאנחנו פותחים את הלבבות שלנו, משתחררים מכל המעצורים ומכל המחסומים, האינטלקטואלים, הרגשים ובפרט הנפשים שגדלו במשך השנים, אז יש לנו הזדמנות לקיים את המצווה הזו, לא יוכל לשלחה כל יומיו שוב אני רוצה לבקש מאתכם ידידים יקרים, חברים יקרים, לתש... לשתף את השיעורים האחרים, ל... להיות מנוי לערוץ שלנו, לכתוב תגובות ולהפיץ את נשמת התורה עד שנזכה למעלה הארץ די את השם ותוירה חדושה מאיתי תצא כפי שהנביא מבטיח במהרה בימינו ותקף ומיד ממש ומעלה הארץ די את השם כמיים ליום מכסים. אמן ואמן תודה.